היום אנחנו ננסה לרשום גלגל שיניים. ההתחלה היא רגילה, זאת אומרת, אנחנו בונים איזשהו גליל. אם אנחנו רוצים לבנות גלגל שיניים, אז אנחנו צריכים לבנות בפנים עוד אליפסה אחת, אליפסה נוספת, שפה בין האליפסות האלה הסתובבו לנו את השיניים. פה צריך לזכור דבר כזה, לפעמים אנשים עושים טעות, הם פשוט לוקחים איזשהו מרחק, ומכל צד, כאילו, מכל נקודה הם עושים אותו מרחק, ואז מקבלים עוד איזשהו אליפסה בפנים. אנחנו צריכים לזכור דבר כזה, האליפסה שאנחנו מחפשים עכשיו, האליפסה הפנימית, היא צריכה להיות בדיוק באותו יחס כמו האליפסה החיצונית. זאת אומרת, אם עכשיו אני בודק יחס שיש לי ואני רואה שפה יש לי 1:3, אז אליפסה פנימית היא צריכה להיות גם 1:3, 1, 2, 3. ואז אנחנו יכולים לראות שהמרחק המקסימלי הוא בצדדים. פה יש לנו מרחק קצת יותר גדול, ופה יש לנו מרחק קצת יותר קטן, שזה הגיוני, זה קרוב וזה רחוק. זאת אומרת, עוד פעם, זה לא אותו מרחק מכל הכיוון, כן? בצדדים אנחנו רואים מרחק המקסימלי, פה קצת יותר גדול, מאחורה קצת יותר קטן. אותו דבר אנחנו עושים גם למטה. אם פה האליפסה שלנו היא ביחס 1:2.5, אז גם האליפסה החדשה שאנחנו מחפשים צריכה להיות 1:2.5. אוקיי, עם החלק הקל סיימנו. עכשיו אנחנו צריכים לעשות דבר כזה, אנחנו צריכים לחלק את המרחקים האלו לשיניים. ואז הרבה פעמים מה שקורה, שנגיד אם יש לנו איזשהו גליל ואנחנו צריכים לחלק אותו ואנחנו יודעים שמרחקים הם שווים, אז אנשים מתחילים פשוט לעשות גם פה מרחקים שווים. זאת אומרת, מתחילים לחלק את זה ומקבלים מצב שהמרחקים פה הם שווים. כן? ולא משנה כאילו איך, אחר כך מתחילים לעשות מזה שיניים או כל מיני אלמנטים אחרים. והדבר הזה הוא לא נכון. זאת אומרת, אם אנחנו רוצים לחלק את זה מדויק, אז דרך הכי קלה היא כזאת. למעלה או למטה איפה שנוח, אנחנו מדביקים לפה חצי עיגול. זאת אומרת, כי אנחנו אומרים שבהיטל על הגליל שלנו נראה כמו עיגול, אני לא צריך עיגול שלם, אני אומר, כן, כאילו חצי זה כבר מספיק טוב בשבילי. זאת אומרת, אני לוקח, נגיד מה שאני עושה בדרך כלל, אני עושה דבר כזה, אני לוקח מידה הזאת, כמו שאנחנו יודעים בעיגול, כל ציר הוא שווה, זאת אומרת, זאת אומרת, יש לי מרחק כזה, עכשיו אני לוקח את הגובה, ומדביק לי פה חצי עיגול. זה שווה לזה, שווה לזה, אפשר גם לבדוק אולי כמה נקודות באמצע. אוקיי? אותו חצי עיגול אני כבר מתחיל לחלק לחלקים שווים. כי אני אומר שמה שאני רוצה לקבל גלגל שיניים, ואז אני אומר שכל הנקודות האלו, כאילו כל המרחקים פה הם שווים. ככה שיהיה יותר קל, אז נגיד אני מחלק את זה לחצי קודם, זה שווה לזה, אותו דבר אני עושה גם פה. אחר כך כל חצי אני מחלק לעוד חצי. תלוי כמובן כמה שיניים אנחנו רוצים לקבל, החלוקה הזאת
מתחילה להיות יותר ויותר מורכבת. כך כשאנחנו לא נתבלבל, אז אני אומר דבר כזה, הנה, זו החלוקה. עכשיו, אני קיבלתי נקודות האלו. זו החלוקה בהיטב. זאת אומרת, אם אנחנו מסתכלים מלמעלה, נגיד אני כרגע קיבלתי את הנקודות האלו. כן, מה שיש לי פה. עכשיו, אני צריך להוריד אותם לאליפסה שלי. זאת אומרת, אני פשוט לוקח כל נקודה ומתחיל להוריד את זה למטה. הנה, אחד פה, אחד פה. אחד פה, אחד פה, אחד פה ואחד פה. אותו דבר מהצד השני. ואז אנחנו יכולים לראות דבר כזה, כמה שהחלוקה שלנו מתקרבת לצדדים, זאת אומרת מסתובבת, המרחק הזה מתחיל להיות יותר ויותר קטן. אמנם שבהיטב זה שווה, בפרספקטיבה אנחנו מתחילים לקבל הקצרה, והקצרה מאוד מאוד חזקה. אז הנה, יש לנו את החלוקה הזאת. עכשיו, אם אני רוצה, אני פשוט לא רוצה להוסיף לפה יותר מדי קווים, אבל תיאורטית, אם אני רוצה לקבל אותה חלוקה גם מאחורה, אז פשוט מכל נקודה כזאת, דרך המרכז אני מותח קו, ומקבל את זה גם בצד שני. יש. עכשיו, מה שאני צריך לעשות, אני צריך לחלק גם כל דבר כזה לחצי. זאת אומרת, יש שני אופציות. או שאני יכול להדביק לי פה עוד חצי גליל קטן, כי אני רוצה למצוא נקודות גם על החלק הזה, או שאני עדיין מחלק כל נקודה כזאת לחצי, כאילו כל המרחק כזה לחצי, רק אני מוריד אותו לפה, ודרך קו שעובר דרך המרכז, אני ישר מעביר אותו לחלק הפנימי. זאת אומרת, לאליפסה פנימית. פעם אחת פה, פעם אחת פה. אותו דבר גם פה. אני מחלק את זה לחצי, מוריד את זה לפה, דרך המרכז, קיבלתי, הורד. אני לוקח את זה, מחלק לחצי, לפה, קיבלתי, הורד. מחלק את זה לפה, וכמובן אותו דבר גם במצד השני. חצי. וחצי האחרון. הנה, קיבלתי כל הנקודות. מה שנשאר לי עכשיו זה לא להתבלבל בין הנקודות האלה ולחבר אותן. נגיד אני מתחיל מאמצע בתור נקודת התחלה. הנה, זה השן שנמצא פה, בולט, ואז מפה הוא מתחיל ללכת פנימה. זאת אומרת, כרגע מה שאני עושה, אני פשוט מחבר כל הנקודות האלה. אותו דבר גם לצד השני. עוד פעם, אני כרגע עוצר בחצי גלגל, אמנם שכמובן יש אופציה לעשות את זה מסביב. עכשיו אותו דבר
גם למטה. ובצד השני. ועכשיו אני רק צריך להבין מה אני כן רואה ומה אני לא רואה. זאת אומרת, פה, הצלע הזאת אני כן רואה אותה כמו שהיא. זאת אומרת, זה השן שנמצא מולי. פה, החלק הפנימי הוא כבר מתחיל להיות מוסתר. זאת אומרת, אני מתחיל לראות אותו ככה. פה אני רואה עוד חלק אחד. ופה אני רואה את השן האחרון. אותו דבר מתחיל לעבוד גם בכיוון ההפוך. הנה, אנחנו קיבלנו גלגל שניים. בהצלחה.